בתור חברה ושותף מיישם שיש לה המון ניסיון בתחום הזה, הדבר הראשון שאנחנו יודעים לבוא ולעשות עם ארגונים, הוא בעצם למפות את הצרכים שלהם ולהבין את הערך שיוצא מכל הכנסה של טכנולוגיה ופתירת איזשהו אתגר או בעיה בארגון. אנחנו קודם כל מוודאים שהארגון בוחר את ה-use cases הנכונים, שיניבו להם ערך מ-day one, וישימו שם את ההשקעה שלהם. הדבר השני הוא כמובן שהטכנולוגיה וכל הדבר הגדול הזה בסופו של דבר צריכה לרדת לרזולוציות של גודל העסק, הבעיה העסקית שהוא בא לפתור והערך שהוא רוצה להביא, ואנחנו כבר מהיום הראשון חושבים על איך אנחנו יכולים למדוד את ההצלחה הזאת, ומה הם הצעדים שאנחנו צריכים לעשות בשביל בסופו של דבר או בסופו של הדרך להראות ללקוח, או שהלקוח בעצמו יוכל לראות איפה הוא חסך, מה הערך העסקי שזה נתן לו, איזה פוטנציאל עסקי זה פתח לו, ובסופו של דבר להבין את כל התמונה כתוצאה מהכנסת הטכנולוגיה.